זה שער שייכנס לספרים. נגיעה של טיבי, נגיעה של מיטרוביץ' ויצחקי מהאוויר, והיה שווה להשתעמם כאן, אולי עכשיו חיוך ראשון יוחנוביץ', היה שווה להשתעמם כאן את הדקות הארוכות האלה כדי לקבל את הגול היפהפה הזה. תודה רבה, היה שווה, באמת שהיה שווה, שער גדול של ברק יצחקי, פשוט שער גדול. זה נראה ביצוע קל, זה נראה ביצוע פשוט, אבל זה ביצוע עם המון טכניקה בביתה. חצי מלא, חצי חיצון, תוך כדי סיבוב, לפינה רחוקה.